תגיד, את הילד שלך, היית מוסר גם לאימוץ? נשמע לכם מוכר. המשפט הזה מופיע לאחרונה בלא מעט פוסטים של משפחות או אנשים פרטיים שמחפשים אלטרנטיבה לכלב שהם אימצו כלב, לא התייעצו עם אנשי מקצוע, אממה הבינו מאוד מהר שהכלב הספציפי הזה לא בשבילם. נכון לעכשיו אני לא שופט, אני לא יודע מה הסיבה אם זה נכון או לא, זה גם לא התפקיד שלי, מי אני שאני אעשה את זה. אני כן יודע דבר אחד, התחילה תופעה מזעזעת לא פחות. כאשר אותם חבר'ה שמחפשים אלטרנטיבה לכלב שלהם, מעלים פוסט בפייסבוק ורוצים למצוא משפחה אחרת כדי למסור אליהם את הכלב, הם חוטפים איזה מסדר בושה לא פשוט של כללות, גידופים, איחולים לבביים, תמסרו את הילד שלכם, זה חוסר אחריות, כלב זה לכל החיים. חברים יקרים, המטרה היא בטוח טובה, אני בטוח שמי שעושה את זה באמת אוהב כלבים, אבל צריכים להבין דבר אחד, כל המופע הזה גורם בסוף בקצה לאותה משפחה שלא הצליחה למצוא בית אחר לכלב, להעלים אותו. ומה זה להעלים אותו? מעלים אותו לרכב, נוסעים איתו לאזור הבסיסים בכביש 12, פותחים את הדלת ובועטים את הכלב החוצה. אני אומר אולי אפשר בצורה אחרת. לא חייב מופעי בושה, לא חייב כללות וגידופים, אפשר בדרך נעימה, מישהו אימץ כלב ולא מסתדר, אפשר לעזור, אפשר גם שלא. אני לא בטוח שלשפוט אותו ולעשות איזה מסדר בושה כזה, זו הדרך. תחשבו על זה.